ט"ז אדר תשפ"ו, הנושא נפלאות המספר פאי, צוהר אל האמת האלוקית. מאז שגיליתי את ממצאיו של הרב אורן עברון בקשר של המספר המתמטי פאי, פי כמה היקף המעגל גדול מהקוטר, בקשר שלו למילה הראשונה של התורה בראשית, השתדלתי לעקוב אחרי הממצאים החדשים שלו. לדעתי ממצאים אלו הם מעל ומעבר לכל שאר הממצאים, וברוך השם יש אלפים ורבבות שכאלו, דילוגי אותיות, גימטריות, ראשי תיבות ועוד ועוד ועוד. בכל השאר אני עוד מסוגל להבין איך בורא עולם היה יכול להצפין כל כך הרבה רמזים בטקסט נשגב כמו התורה. כוונתי שאינו מקורטע בגלל אילוצי ההצפנות. כשהרבה מהאותיות שבטקסט נדרשות ללימודי ההלכות, ואם תשנה אחת מהן תשתנה ההלכה. כל זה ממש בלתי אפשרי. אבל בלשון מגומגמת נאמר, אחרי הכל, עם מחשבים הטובים ביותר בעולם, אפשר לעשות כל כך הרבה הצפנות בטקסט. כמובן שהאמת היא שיש כאן יכולת אינסופית של בורא עולם, שההיגיון האנושי לא יכול לתפוס אותה. אך בממצאים של המספר פאי, אין זה כך. לכאורה זה מספר מתמטי, אי-רציונלי, וממילא בין אינסוף ספרות, ואין עליו כל שליטה. 3.14 וכו' וכו' וכו'. איך אפשר להצפין כל כך הרבה ממצאים במספר מתמטי? יש אומרים שאסור לי להגיד את המשפט הבא, אך בכל זאת אומר אותו, כי זאת דעתי, כביכול, ו10 פעמים כביכול, גם בורא עולם אין באפשרותו להצפין בקבוע מתמטי שכזה, ממצאים שכאלו. אך מה נעשה? הם שרירים וקיימים, כפי שתכף תראו. ידוע שיש טבע ויש מעבר לטבע. נס קריעת ים סוף הוא מעבר לטבע. אלא למי שברא את העולם, מה הבעיה לקרוא את ים סוף? אבל להצפין ממצאים שכאלו במספר, בקבוע מתמטי, זה לפי הבנתי נס עוד יותר גדול. זה דרגה עוד יותר גבוהה של מעל הטבע. עוד הערה, איני יודע איך ידידי הרב אורן עברון גילה את התופעות הללו, אך נראה לי שאני כן יודע בזכות מה. שנים רבות הוא עסק בהפצת הממצאים של אחרים, של הרב איליה ריבס, זיכרונו לברכה, של הרב יצחק גינזבורג, של פרופסור חיים שור, ואז זיכו אותו משמיים לגלות דברים הנפלאים הללו, שנראה לי שהם הרבה יותר משמעותיים. לפני שנעבור לצפות בסרטון קוד הבריאה, שתי הערות. א', לדוברי אנגלית, אפשר לצפות בסרטון קצר יותר, החותם האלוקי, כשחלק א' זה 36 דקות. חלק ב' זה עוד 41 דקות. ב', לעניות דעתי, אפשר לדלג על כל הנתונים הסטטיסטיים, זה יחסוך לכם זמן, כל כך ברור שהכל לא מקרי, שלדעתי חבל על הזמן לצפות בדברים הסטטיסטיים. צפייה נעימה ומועילה, כל טוב. האם יש קוד מתמטי חבוי בפסוק הראשון של תורת ישראל? בסרט הזה, המהווה קצה קרחון מתוך פסיפס ענק של ממצאים, נחשפים כעת חלקים מפענוח של מה שנראה כמו קוד מתמטי עצום. קוד מתמטי בעל משמעויות מדעיות ותורניות עמוקות מאוד.
האם יש מספר קבוע מתמטי שקשור לבריאת היקום כולו? והאם הקבוע המתמטי הזה נמצא בתורה אלפי שנים לפני שכמה וכמה מגדולי המדענים בהיסטוריה האנושית פענחו אותו? אנחנו מדברים כעת על הקבוע המתמטי, שהוא כנראה הקבוע המתמטי החשוב והבסיסי ביותר מכל הקבועים המתמטיים הידועים לאנושות. הוא קוד דומיננטי עד כדי שהוא חלק מהגדרת היחסים בתורת היחסות הכללית והקבוע הקוסמולוגי של איינשטיין. הוא מופיע בחוקים האסטרונומיים אודות תנועת כוכבי הלכת של קפלר ועוד נוסחאות פיזיקליות רבות מאוד. למעשה, הקבוע המתמטי הזה מופיע בתצורת השמש, כדור הארץ ושאר הכוכבים, בספירלה של ה-DNA, באישוני העיניים, באפקט הגל של אור וקול, בקבוע פלנק המצומצם המאפיין את העולם הקוונטי, ואף בעיקרון אי הוודאות של הייזנברג, שהוא אחד העקרונות החשובים ביותר בתורת הקוונטים. כלומר, מה שמגדיר עד כמה מדויק אנחנו יכולים לחשב את מצב היקום שלנו. הרשימה פשוט לא נגמרת. הקבוע המתמטי הזה נמצא כמעט בכל מקום בטבע. אז מהו הקבוע המתמטי הזה שמופיע בעולם הפיזי כל כך הרבה? הקבוע המתמטי הזה הוא פאי. כן, פאי. היחס בין קוטר או רדיוס לבין היקף המעגל. פאי הוא מה שנותן לנו את העיגול עצמו, כי את הרדיוס או את הקוטר אפשר לקבוע ולשנות. אבל הפאי תמיד נשאר קבוע. פאי הוא מספר אי-רציונלי, ואי אפשר להגיע לדיוק מקסימלי שלו לעולם. וכפי שאמר זאת הרמב"ם, צריך אתה לדעת שיחס קוטר העיגול להיקפו בלתי ידוע, ואי אפשר לדבר עליו לעולם בדיוק. בין זה חיסרון ידיעה מצידנו, כפי שחושבים השכלים, אלא שדבר זה מצד טבעו בלתי נודע, ואין במציאותו שיוודע. אבל אפשר לשערו בקירוב. בימינו העיקרון הזה שהרמב"ם הסביר ידוע כמספרים אי-רציונליים. חשבנו שמה שקורה בטבע ובכלל בעולם שלנו קורה באופן אקראי? אנחנו כמובן, מי שמחוברים לתורת ישראל, יודעים שאין דבר אקראי כלל. וכעת מסתבר שההתנהגות הממוצעת של כלל הטבע סביבנו ואורך ימינו, הכל מתנהג לפי ממוצעים קבועים מראש. הכל קשור להתפלגות הנורמלית שפאי הוא מרכיב דומיננטי וחשוב ביותר בהגדרה שלה. כלומר פאי לא קשור רק למשוואות פיזיקליות חשובות מאוד ולכל הופעות העיגולים והכדורים ביקום שלנו, אלא פאי הוא מספר קבוע מתמטי שנמצא בתיאור של ההתפלגות הנורמלית של כלל התופעות הטבעיות. אז רגע לפני שאנחנו מתקדמים, בואו נראה מספר דוגמאות מוחשיות שעזרו לנו להבין עד כמה פאי חשוב ומהותי בחיים שלנו. היות ופאי הוא פקטור משמעותי בהתפלגות הנורמלית, הידוע גם כהתפלגות גאוס, אז מסתבר שמגוון עצום של תופעות בעולם שלנו מתרחשות בצורה שמתוארת בין היתר על ידי פאי. אנחנו עדים לפאי בין אם אנחנו שתים בנהרות או אגמים, או אף צוללים למעמקי האוקיינוסים בכל רחבי כדור הארץ. אפילו גודל אוכלוסיות של מדינות וערים נמצא משדר לעברנו את הקבוע המתמטי החשוב הזה כל הזמן. התנועה בכבישים והתנהגות בני האדם במובנים רבים, ואף הגובה והמשקל של האוכלוסיות בעולם. לא רק זה, אלא שאנחנו רואים את פאי בקרב בעלי החיים בתנועתם בטבע. בין אם מדובר בעדרי פילים, סוסים, ציפורים או שאר בעלי החיים. וכמובן שזה נכון גם לגבי עולם הצומח, גוד ולפיזור היערות, שדות הפרחים ועוד. אפילו האקלים מפזר את פאי לאוויר כל הזמן. ולמעשה, מבלי לשים לב, הפאי מלווה את חיינו לאורך כל מהלך הדרך. היום, בעידן המחשבים, ניתן לחשב את פאי לדיוק של מיליארדי ואף טריליוני ספרות אחרי הנקודה העשרונית, ובהמשך יצליחו אף יותר. אך כדי לשים דברים בפרופורציה, נראה למשל את הציטוט החשוב מניוטון, שאמר, אני מתבייש לספר כמה ספרות הצלחתי לחשב. הוא הצליח לחשב רק 15 ספרות סך הכל הערך של פאי, כלומר 14 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. בשנת 1699 למניינם, כלומר לפני כ-300 שנה, המתמטיקאי אברהם שרפ השתמש בנוסחאות של לייבניץ פענח בכדי לחשב 70 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. ובכך הוא שבר את השיא של חישוב 38 ספרות אחרי הנקודה העשרונית של פאי,
שהיה לפני כן. והוא חושב על ידי שיטת המיצוי של ארכימדס, המשתמשת במצולעים חוסמים בכדי לחשב את הערך של פאי. על פי המדידות של פירמידת גיזה למשל, יש חוקרים שטוענים שהמצרים הקדמונים ידעו את החישוב החשוב 22/7 הנותן 2 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. אבל הטענה הזו נתקלה בסקפטיות רבה מאוד. הערך של פאי שנמצא כתוב, הראשון בבבל ובמצרים, הוא היה אמנם קרוב ל2 ספרות אחרי הנקודה העשרונית, אבל למעשה רק ספרה אחת אחר הנקודה העשרונית הייתה נכונה, הן בבבל והן במצרים. ועכשיו אנחנו פונים לתורה ורואים את הפסוק הראשון. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הפסוק הראשון הוא המאמר הראשון מתוך 10 המאמרות שבהם נעשתה הבריאה. והוא מרכז את כלל הפרטים ופרטי הפרטים של כל מעשה בראשית, והוא אף מקפל וכולל בתוכו את כל 5 חומשי התורה, אשר היא מהווה את שכבת הבסיס המטאפיזי לכלל הבריאה. כלומר, השכבה שעל בסיסה נברא העולם היא אינטליגנציה וחוכמה, שכבת אינפורמציה שהיא התורה. ככתוב, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. לפני שהבורא ברא את היקום והנבראים, היה אור אין סוף ממלא הכל, ולא היה חלל פנוי כלל. וכאשר רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את היקום והנבראים, צמצם את האור בנקודה אמצעית בצורה עגולה לחלוטין, אשר ממנה נבראו הזמן, המרחב, החומר והאנרגיה. הנקודה שממנה השתלשל העולם. הנקודה הסינגולרית שמעלימה את מציאות אחדות הבורא. כעת בואו נראה את דברי האריזה על כלשונם. הנה הצמצום הזה היה בהשוואה א', בסביבות הנקודה האמצעית ריקנית ההוא. באופן שמקום החלל ההוא היה עגול מכל סביבותיו בהשוואה גמורה, ולא היה בתמונת מרובע בעל זוויות ניצבות, לפי שגם אין סוף צמצם עצמו בבחינת עגול בהשוואה א' מכל הצדדים. כלומר, ראשית בריאת היקום מנקודה עגולה לחלוטין, נקודה אשר ממנה הגיעו המרחב, הגדלים הפיזיקליים, החומר והאנרגיה. כעת, רגע לפני שאנחנו נכנסים עמוק לתוך הצופן בספרות של פאי, בואו נראה מה הפסוק הראשון מלמד אותנו לגבי תחילת הבריאה. בשביל זה נתבונן בתחילת כל תיבה, כלומר בראשי התיבות, ונראה מה הפסוק מלמד אותנו על תחילת הבריאה. ב' בתיבה בראשית, עוד פעם ב' בתיבה ברא, א' בתיבה אלוקים וכן הלאה, א' בתיבה עת, ה' בתיבה השמיים, ו' מהתיבה ועת, והאות ה' מהתיבה הארץ. ומהי התוצאה שמתקבלת? ובכן, אם נחבר את סכום ראשי התיבות, כלומר ב' שזה 2 ועוד ב' שזה 2 ועוד א' 1 וכן הלאה, נקבל בדיוק 22 ב7 אותיות. שזה אומר שהממוצע שיצא לנו פה, 22 חלקי 7, הוא קירוב אלגנטי וחשוב מאוד לערכו של פאי, 3.14. מבלי שניכנס להסברים מתמטיים מורכבים, די שנאמר שמוכח מתמטית שסדרת המספרים שנותנים את הערך של פאי בצורה האופטימלית ביותר, מתחילה ב3 חלקי 1, כלומר במספר השלם 3, והשבר הראשון בכל תורת המספרים שנותן את הדיוק האופטימלי ביותר לספרות שלאחר הנקודה העשרונית לפאי, הוא 22 חלקי 7. כלומר, זו תגלית אלגנטית וחשובה מאוד, והיא מעניינת אף יותר לאור העובדה שבעת כתיבת התורה, ככל הנראה בכלל לא ידעו על הקירוב האופטימלי החשוב הזה. אבל זה עוד כלום לעומת מה שנראה בהמשך בעזרת השם. הסבירות לקבלת ממצא כזה באקראי נמוכה מאוד. ולמעשה הערך הממוצע לאות שהיא ראש תיבה בתורה הוא מעל 30. כמו כן כדאי לשים לב שאם אחת מראשי התיבות הייתה אות כף או למד או מם, או כל אות אחרת החל מהאות כף, כבר אי אפשר היה להגיע לתוצאה כזאת, כי זה כבר היה יותר מאשר 22. ואם היו בפסוק יותר או פחות תיבות מאשר 7 בדיוק, זה גם כן לא היה מתרחש. ונציין שהשבר הבא מסדרת השברים הטובים ביותר לקירוב של פאי
הוא 333 לחלק ל-106. והרי שאין אפשרות שפסוק יהיה 106 תיבות או יותר מכך. ולכן 22 חלקי 7 זה הערך היחיד שיכול להיכנס לפסוק, וקשה מאוד שהוא ייכנס לפסוק באקראי. והנה הוא מופיע בדיוק בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שזה הפסוק שמהווה את כל הבריאה כולה, והרי שהיא התחילה מנקודה אמצעית בצורה עגולה לחלוטין. ומהי המובהקות הסטטיסטית של הממצא הזה וכיצד זה מחושב? ובכן, מזינים למחשב את כל 79,977 תיבות התורה ואת נתון אורכי הפסוקים בתורה. ועל בסיס זה המחשב מייצר מיליוני פסוקים מלאכותיים אקראיים בשנייה, ובודק בכמה מהם תופעה כזו מתרחשת. וככה אנחנו יכולים לקבל הערכה מאוד מדויקת לגבי הסבירות שדבר כזה יתרחש באקראי. המחשב מחשב את המובהקות לחומרה, כלומר המחשב יסמן הצלחה הן בראשי תיבות והן בסופי תיבות. זאת למרות שברור שהממצא צריך להיות דווקא בראשי תיבות. וכן כמובן המציאות האמפירית היא שהממוצע של ראשי התיבות בפסוק הראשון נותן את הערך המופלא הזה של פאי. אז מה המובהקות של הממצא הזה? ובכן, המחשב הגריל עשרות מיליוני פסוקים מלאכותיים, ויוצא שהסבירות לקבל תופעה כזאת באקראי זה 1 ל-19,000. דרך אגב, למרות שלא היינו מצפים למצוא ערך כזה בשום פסוק אחר בתורה, אלא דווקא בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כי זה הפסוק שמדבר על בריאת היקום מנקודה אמצעית ועיגול. ביצענו בדיקה ממוחשבת שאכן הראתה שאין בכל התורה ואף בכל התנ"ך עוד אף פסוק שיש לו ערך 22 חלקי 7 בראשי או סופי התיבות. אז כאמור, לפני שנברא העולם, התורה כבר הייתה קיימת, והיא מהווה השכבה המטאפיזית לכלל היקום כולו. ככתוב, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. והנה אנחנו רואים שאותיות התיבה הראשונה, כלומר בראשית, שהיא תחילת הזמן כמובן, מרמזות על מה שהיה לפני בריאת הזמן. שכן, האות שלפני ב' היא א', האות שלפני ר' היא ק', האות שלפני א' לא קיימת, ולכן אנחנו נשארים מהאות א'. האות שלפני ש' היא ר', וכן הלאה, לפני י', ת', לפני ת', ש'. ומה קיבלנו? בדיוק את הערך המספרי 611, שזהו הערך המספרי של המילה תורה. מהו הערך המספרי של הפסוק הראשון? בראשית זה 913, ברא 203, אלוהים 86, עת 401, השמיים 395 ועת 407, והתיבה הארץ בעלת ערך מספרי 296. אז מהו הסכום הכולל של הפסוק הראשון? 2701. 2701 זה מספר חשוב ומשמעותי ביותר בכל הנוגע ליקום שלנו ולבריאה. ויש לנו ממצאים חשובים ומהותיים ביותר לגבי המספר הזה והרכביו, לפי המבנה של הפסוק הראשון והרכביו. אך לצערי לא נוכל להעמיק בזה כרגע, כי מדובר בכמות חומר רבה מאוד. ולעת עתה נחזור ונתמקד שוב בהתחלת הבריאה, אשר היא כאמור החלה בנקודה אמצעית בצורת עיגול, כפי שראינו קודם לכן. וממוצע ראשי התיבות של הפסוק הראשון בתורה בעצמו מרמז על זה, מכיוון שהוא בעצמו פאי. אז ראינו שהתיבה בראשית רומזת על מה שהיה לפני הבריאה הפיזית והזמן כפי שאנחנו מכירים אותו, והערך שלה מבחינה מטאפיזית, כלומר האותיות שלפני האותיות בתיבה בראשית, הוא 611, שזה בדיוק הערך של המילה תורה. אז בואו נראה כעת את תורה הספרות, כלומר 611 הספרות הראשונות לאחר הנקודה העשרונית בפאי, ונבדוק מה הסכום שלהם. הסכום של 611 הספרות הראשונות בפאי יוצא בדיוק
אבל בדיוק 2,701. סכום תורה ספרות, כלומר 611 הספרות הראשונות לאחר הנקודה העשרונית בפאי, יוצא בדיוק הסכום של הפסוק הראשון בתורה. 2,701. לא 2,702, לא 2,703, בדיוק 2,701. זה לא קרוב, זה לא על יד, זוהי התאמה מתמטית מושלמת 100%. מי שלא מאמין למראה עיניו, או חושב שאולי נעשתה כאן טעות בחישוב אחת הספרות, אני רוצה לומר לכם, אני מבין אתכם, אני ממש ולגמרי מבין אתכם. יחד עם זאת, אני רוצה להרגיע אתכם ולספר לכם שאת הבדיקה הזו וידאנו על ידי המחשב, והשווינו את התוצאה לתוצאה המתקבלת מערך של פאי ממכוני מחקר בכל רחבי העולם. ובימינו בעידן האינטרנט והמחשבים, כשהספרות של פאי כבר ידועות ומחושבות על ידי מחשבים, כל אחד יכול להיכנס לאינטרנט ולבדוק בעצמו מהן 611 הספרות אחרי הנקודה העשרונית של פאי, ולחשב את הסכום שלהם. מה שמוצג על המסך זוהי עובדה מתמטית גמורה וסופית לחלוטין. 611 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. מי בכלל ידע אפילו רק 10 ספרות אחרי הנקודה העשרונית לפני אלפי שנים? לפי הכרונולוגיה ההיסטורית הידועה, אף בן אנוש לא ידע אפילו 10 ספרות אחרי הנקודה העשרונית לפני 2,000 שנה. קל וחומר שהתורה ניתנה לפני 3,300 שנה. ומדובר פה ב-611 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. ומה קורה כשחוקרים באותה צורה את הספרות של פאי, רק במקום את הערך הרגיל של הפסוק הראשון והתורה, חוקרים את הערך הקטן של הפסוק הראשון והתורה? כיצד מחשבים גימטריה קטנה? בדיוק אותו דבר כמו גימטריה רגילה, רק בלי אפסים. לדוגמה, האותיות ר', ש' ות', במקום לקבל ערכים 200, 300 ו-400, מקבלות ערכים 2, 3 ו-4 בהתאמה. אז מהו הערך הקטן של הפסוק הראשון? בראשית זה 13, ברא 5, אלוהים 14, עת 5, השמיים 17, ועת 11, והטבע הארץ 17. וכמה זה ביחד? 82. וגם המספר 82 הוא מספר מהותי וחשוב מאוד בבריאה. ונרחיב על זה בעזרת השם בלי נדר בסרטים שנפרסם בהמשך. ומהו הערך הקטן של המילה תורה? ת' זה 4, ו' זה 6, ר' זה 2 ועוד ה' 5, יחד 17. עכשיו נעשה בדיוק מה שעשינו מקודם ונבדוק מהו הסכום של תורה קטן, דהיינו 17 הספרות הראשונות לאחר הנקודה העשרונית בפאי. והנה אנחנו רואים שחיבור 17 הספרות הראשונות בפאי יוצא בדיוק, אבל בדיוק 82. ערך המילה תורה בקטן, כלומר 17 הספרות הראשונות אחרי הנקודה העשרונית בפאי, יוצא בדיוק הערך הקטן של הפסוק הראשון בתורה, שזה 82. 100% התאמה. נמצא מושלם לחלוטין. יוצא שתורה זה 611, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ זה 2,701, וסכום 611 הספרות הראשונות בפאי אחרי הנקודה העשרונית זה 2,701. תורה בקטן זה 17, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ בקטן זה 82, סכום 17 הספרות הראשונות בפאי אחרי הנקודה העשרונית זה 82. אבל רגע, מה קורה אם מתחילים לספור תורה ספרות, כלומר 611 ספרות, מיד מהספרה ה-17, כלומר מהערך של התורה בקטן?
ובכן, מסתבר שהערך של 611 ספרות בפאי החל מהספרה ה-17 יוצא שוב בדיוק 2701, הערך של הפסוק הראשון בתורה. ולמעשה, מסתבר שהתכנון של הספרות של פאי והקשר לתורה כה הדוק עד כדי כך שאפילו סכום הספרות, כלומר 611 ספרות, מיד לאחר הספרה ה-17, שזה תורה בקטן, יוצא גם כן 2701. אז למעשה, לפנינו 628 ספרות כמניין תורה קטן ועוד תורה רגיל, 17 ועוד 611, שמחולקות באופן מושלם ל-17 ספרות שסכומן 82, ולאחריהן 611 ספרות שסכומן 2701, הן מימין לשמאל והן משמאל לימין. דהיינו שגם סכום 17 הספרות שמיד לאחר הספרה 611 יוצא בדיוק 82. מבנה תכנוני ומתמטי מושלם. לפני שאנחנו מציגים את המובהקות הסטטיסטית, כלומר את רמת הוודאות המתמטית לגבי זה שמה שרואות עינינו הוא אכן מהונדס ומתוכנן, למרות שאמור להיות ברור לכל בר דעת, גם מבלי לחשב באופן מדוקדק לעניות דעתי, נעמיק עוד קצת ונראה עוד מספר דברים חשובים בעזרת השם. ולעת עתה נסכם מה שראינו עד כה. ראינו שהערך המספרי 611 נובע הן מהערך המספרי של לפני של התיבה הראשונה בתורה, בראשית, וראינו שזה גם הערך המספרי של המילה תורה, שגם עליה נאמר שהיא קדמה לבריאת היקום מהווה השכבה המטאפיזית של היקום. כלומר, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם לפיה. לאחר מכן ראינו 4 ממצאים בפאי. ראינו שסכום 611 הספרות הראשונות בפאי, כלומר סכום תורה ספרות בפאי, יוצא בדיוק הערך של הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שזה 2701. וראינו שסכום 17 הספרות הראשונות בפאי, כלומר סכום תורה קטן הספרות בפאי, יוצא בדיוק הערך הקטן של הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שזה 82. וראינו שסכום 611 הספרות, כלומר סכום תורה הספרות, החל מהספרה ה-17, שזה תורה בקטן, יוצא שוב 2701, שזה ערך הפסוק הראשון בתורה. וראינו שסכום 611 הספרות, כלומר סכום תורה הספרות, מיד לאחר הספרה ה-17, שזה תורה בקטן, יוצא שוב 2701, שזה ערך הפסוק הראשון בתורה. כעת, בשביל שנוכל לחשוף סודות עמוקים אף יותר, הגיע הזמן לבדוק מהי שיטת המספור התורנית. שיטת המספור התורנית היא עשרונית, כפי שאנחנו רואים, 11, 12 וכן הלאה. אבל השיטה העשרונית הזו היא למעשה שיטה אלפיונית, והמילה 10 בעצמה רומזת לכך. שכן, המילה 10 במילוי זה 1000. את שיטת המספור התורנית לומדים מסוד כוח האותיות, שלא נרחיב לגביו כעת, אלא רק נאמר כעת שהתורה מתייחסת ל1000 כאל יחידה עומדת בפני עצמה, ולמעשה היא היחידה הגבוהה ביותר במעבר מאפס ממדים ועד תלת ממד. כלומר האות א' זה 1 כמובן, וזה מייצג נקודה ללא ממדים, ואז 10 זה כבר קו וזה ממד 1. לאחר מכן 10 בריבוע, שזה 100, זה כבר ריבוע, ולכן זה דו-ממדי.
ולבסוף 10 בשלישית, שזה כבר 1000, זה כבר תלת ממד. מפה והלאה, השכל האנושי לא מסוגל לתפוס הוספה של ממדים, אלא רק של מספרים. ואם לומר זאת רק בכמה מילים, אז האות א' היא המפתח להבנה הזו. כי א' במילוי זה 111, שזה 1 באחדות, 1 בעשרות ו1 במאות. והמילה 1000, שזה בדיוק האותיות של האות א', זה 1 באלפים. ובזה נסגר המעגל וחוזרים מ-1000 לאלף, כלומר מ-1000 ל-1, שזה אומר יחידה אחת של אלפים. בואו נראה דוגמה פשוטה שכולנו מכירים מחיי היום-יום. מהי השנה הנוכחית? תש"פ. מה מייצג את האות הראשונה? זו האות שמייצגת את מספר האלפים, שכן השנה היא שנת 5780. אבל אנחנו לא כותבים את האות ת' 12 פעמים ואז ר' בכדי לייצג את המספר 5000 ורק אז תש"פ. אלא אנחנו כותבים בפשטות את מספר האלפים כיחידה נפרדת העומדת בפני עצמה באמצעות האות ה' שזה 5, ואז אנחנו מקבלים 5000, כלומר ה', 780, כלומר תש"פ. כפי שראינו, הכל כלול בפסוק הראשון, והפסוק הראשון כלול בבראשית, ובראשית אמורה להיות כלולה באות ב', שהיא הכתר שבראשית. האות ב' הזאת זאת האות הראשונה בתורה, והיא האות ב' הרבתית היחידה בכל התנ"ך כולו. בואו נראה את האות ב' במלוא תפארתה. כלומר ב' במילוי, ב' י' שזה 412. מה קורה כאשר מעלים את האות ב' המלאה בריבוע? כלומר ב' י' 412 בחזקת ב', כלומר בחזקת 2, מקבלים 169,744. איך כותבים את המספר הזה בלשון הקודש? את ה-169 אנחנו מייצגים כמספר אלפים העומד בפני עצמו, קס"ט. ו-744 גם כן מספר עומד בפני עצמו, תשמ"ד. ומה הערך של האותיות האלו? בדיקת ערך האותיות זה על בדיקת הסכום של המספרים בחלוקה לאלפים. כלומר השאלה היא, כמה זה 169 ועוד 744? זה 913. שזה בדיוק הערך של התיבה בראשית. לאחר התגלית הזו בדקנו את כל המספרים עד 412, והתוצאה היא שאין עוד אף מספר שאפשר לכפול את הערך של האות ב', כלומר 412, ולקבל תוצאה כזאת. זה קורה לראשונה בדיוק כאשר ב' היא בחזקת ב', כלומר 412 בחזקת 2. עכשיו, ראינו כבר שהחיבור של התיבות בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר סכום התיבות בפסוק הראשון, יוצא 2701. מה יקרה אם במקום לחבר את סכום התיבות, נכפיל את התיבות אחת בשנייה? כלומר, בראשית כפול ברא, כפול אלוקים, כפול עת, כפול השמיים, כפול ועת, כפול הארץ. נקבל מספר מאוד גדול כמובן. בימינו מחשבונים זה די קל לעשות פעולה חשבונית כזו, אבל גם בימינו לא כל מחשבון מציג מספרים כל כך גדולים. הנה התוצאה. כעת, אם נייצג את המספר הזה בלשון הקודש, זה יהיה למעשה זהה לחיבור כלל המספרים המופרדים על ידי הפסיקים. כי כל פסיק מפריד יחידת אלפים, וכל יחידת אלפים עומדת בפני עצמה על פי השיטה המתמטית התורנית. ולצורך הפשטות, מעתה נקרא למספרים המופרדים על ידי פסיקים מספרי האלפים. אז כמה זה יוצא? מה הסכום של מספרי האלפים שיצאו פה? 304 ועוד 153 ועוד 525 ועוד 784 ועוד 175 ועוד 760. יוצא בדיוק, אבל בדיוק 2701. סכום התיבות של הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, יוצא 2701. וסכום יחידות האלפים של הכפלת התיבות אחת בשנייה בפסוק הראשון, יוצא גם כן 2701. למרות שיש לנו עוד ממצאים מופלאים לראות,
בכל זאת נשאל כבר כעת, מה הסבירות שתכנון מושלם כזה יתרחש באקראי? כלומר, שערכי הפסוק יהיו מהונדסים בצורה כזאת בפוקס, באקראי. סכום התיבות של הפסוק הראשון יוצא 2701, וכן סכום יחידות האלפים של הכפלת התיבות אחת בשנייה בפסוק הראשון יוצא גם כן 2701. זו תוצאה אקראית? מי שיעלה על הדעת כדבר הזה? אז בדקנו, והסבירות לקבלת ממצא כזה בלבד, בלי שום דבר אחר ממה שראינו, וממה שעוד נראה בעזרת השם, באופן אקראי, זה 1 ל-16,380,000. כלומר, שאין שום סיכוי מעשי שדבר כזה יתרחש באקראי. החישוב הזה התקבל על ידי המחשב בשיטת מונטה קרלו, והמשמעות הפשוטה היא שמדובר בוודאות של 99.99999%, שזה תוצר של תכנון כמובן. אך למעשה, רק התחלנו לראות מה קורה פה. כי הרי שהכפלנו את ערכי התיבות בפסוק הראשון אחת בשנייה, וקיבלנו מספר עצום שסכום האלפים שלו הוא בדיוק 2701. וכעת נשאלת שאלה פשוטה. מה קורה כאשר מכפילים את התוצאה שהתקבלה ב-82, שזה הערך הקטן של הפסוק הראשון בתורה? ובכן, הצטיידנו במחשבון שמסוגל לעשות פעולות כאלה. והנה התוצאה שמתקבלת. בואו נחבר את סכום האלפים של המספר הזה ונראה מה קורה. 24 ועוד 940 ועוד 589 ועוד 114 ועוד 302 ועוד 412 ועוד 320 יוצא בדיוק, אבל בדיוק 2701 שוב פעם. לא רק שסכום התיבות של הפסוק הראשון זה 2701, וסכום האלפים של הכפלת התיבות בפסוק הראשון אחת בשנייה זה 2701. עכשיו אנחנו רואים שכשכופלים את מכפלת התיבות של הפסוק הראשון בערך הקטן של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר מכפילים ב-82, זה יוצא שוב 2701 בסכום האלפים. ולא רק זה, אלא שבדיקה של התופעה הזו קצת יותר לעומק, מגלה שלפני 82 אין עוד אף מכפלה שמייצרת סכום אלפים 2701. אלא זה קורה לראשונה בדיוק כאשר התיבות של הפסוק הראשון מוכפלות אחת בשנייה וב-82. וכעת נעמיק אף יותר ונכפיל את התוצאה הזו ב-82 עוד פעם. כלומר, 82 בריבוע כפול הכפלת התיבות של הפסוק הראשון. התוצאה של המכפלה הזו מוצגת על המסך. ומהו סכום האלפים? מה אתם אומרים? סכום האלפים יצא 2701 עוד פעם? בואו נבדוק. 2 ועוד 45 ועוד 128 ועוד 307 ועוד 372 ועוד 797 ועוד 810 ועוד 240 זה יוצא בדיוק, אבל בדיוק 2701 עוד פעם. וגם הפעם המכפלה הראשונה מכל המכפלות האפשריות שמייצרת תופעה כזאת של סכום אלפים 2701 זה בדיוק 82. נסכם בקצרה מה שראינו כעת. ראינו שסכום התיבות בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה 2701. וראינו שסכום האלפים של הכפלת התיבות בפסוק הראשון יוצא 2701. ואף ראינו שכאשר התיבות בפסוק הראשון מוכפלות אחת בשנייה וב-82, שזה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ קטן, סכום האלפים יוצא שוב 2701. ולבסוף ראינו שכאשר התיבות בפסוק הראשון מוכפלות אחת בשנייה וב-82 בריבוע, סכום האלפים יוצא שוב 2701. כאן מסתיימת התופעה הזו, ומכאן והלאה המכפלה ב-82 כבר לא מייצרת סכום אלפים 2701, אלא כאן מתחילה תופעה אחרת, ובעזרת השם בלי נדר נעמיק בזה בפעם אחרת.
מה שמאוד מעניין לגלות זה שדווקא כאן במכפלת התיבות אחת בשנייה וב-82 בריבוע נגלית לנו תופעה נוספת. לא רק שאם מחברים את סכום האלפים של המספר העצום שהתקבל, מקבלים בדיוק 2701, כלומר הגימטריה הרגילה של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אלא שבנוסף לזה, כאשר מחברים את סכום הספרות של המספר העצום הזה, מקבלים בדיוק 82. כלומר, הגימטריה הקטנה של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. יוצא שיש לנו סגירת מעגל מושלמת עם הכפלת 82 בריבוע כפול הכפלת התיבות בפסוק הראשון. בשביל מי שבכל זאת שואל מה הסיכוי לקבלת ממצא מושלם כזה באקראי, בשבילכם בדקנו. והתוצאה שהמחשב חישב לקבלת תוצר מושלם כזה באקראי היא 6 לטריליון ו-868 מיליארד. שזה לומר 1 ל-311 מיליארד ו-435 מיליון. כלומר התקבלה פה ודאות של 99.9999999% שהתוצאה הזו היא תוצר של תכנון כמובן. עכשיו, כשראינו את הפלא העצום הזה ואת סגירת המעגל שלו בדיוק בערך של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ קטן, דהיינו 82 בריבוע כפול מכפלת התיבות של הפסוק הראשון, עם סכום אלפים 2701 וסכום ספרות 82, בואו נחזור לפאי ונשאל שאלה עצומה. מה יקרה כאשר נתרגם את סגירת המעגל הזו לפאי? שהוא בעצמו הקבוע המתמטי של העיגול והנקודה שממנה כל בריאת היקום התחילה. כלומר, מה הן 82 הספרות הראשונות בפאי כשכל ספרה מועלת בריבוע? מה יצא אם נחשב את 82 הספרות הראשונות בפאי כאשר 82 הספרות הן בריבוע? הספרה הראשונה היא 1, 1 בריבוע זה 1. לאחר מכן הספרה הבאה בתור בפאי היא 4, 4 בריבוע זה 16. הספרה הבאה שוב 1, 1 בריבוע זה 1, לאחר מכן הספרה הבאה בתור היא 5, 5 בריבוע זה 25, וכן הלאה. אז לפנינו, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ בקטן, כלומר 82 הספרות הראשונות בפאי, כשכל ספרה ב-82 הספרות האלו היא בעצמה בריבוע. ומהו הסכום של 82 הריבועים האלו? מהי התוצאה שאתם הייתם מצפים לה לאור התכנון ההנדסי והמתמטי שראינו עד עכשיו? 1 ועוד 16 ועוד 1 ועוד 25 וכן הלאה. סכום 82 הריבועים האלו הוא סכום 82 הספרות הראשונות בפאי כשכל ספרה היא בריבוע יוצא בדיוק אבל בדיוק 2701. יוצא שיש לנו סגירת מעגל מושלמת גם בפאי. כי הרי שראינו שהתופעה של קבלת 2701 בסכום האלפים כתוצאה מהכפלת התיבות בפסוק הראשון התקבלה גם בהכפלה ב-82 ואף ב-82 בריבוע, ואז התחילה תופעה חדשה. ובדיוק במכפלה ב-82 בריבוע התקבלה תוצאה של סכום אלפים 2701 וסכום ספרות 82. והנה בפאי 82 הספרות הראשונות כשכל הספרה היא בריבוע זה בדיוק 2701. אפילו אם רק זה היה מתרחש לבד בלי שום דבר אחר ממה שראינו בפאי, זה היה מרשים מאוד. והסבירות לקבלת הממצא הבודד הזה באקראי נמוכה מאוד כפי שנראה בהמשך בעזרת השם. אבל הרי שזה מצטרף לשורה של ממצאים שכבר ראינו ועוד נראה בעזרת השם. ראינו שממוצע ראשי התיבות של הפסוק הראשון בתורה הוא פאי, ולמעשה הוא השבר הראשון בסדרת השברים האופטימליים ביותר בתורת המספרים שנותן דיוק לערך של פאי. וכן ראינו שסכום תורה הספרות, כלומר סכום 611 הספרות הראשונות בפאי, הוא בדיוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701. וכן ראינו שסכום תורה קטן הספרות, כלומר סכום 17 הספרות הראשונות בפאי,
ובדיוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ קטן, כלומר 82. וכן ראינו שהחל מהספרה תורה קטן, כלומר החל מהספרה 17, סכום 611 ספרות, כלומר תורה רגיל, הוא שוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, 2701. וכן ראינו שהחל מהספרה שמיד לאחר תורה קטן, כלומר מיד לאחר הספרה ה-17, התופעה חוזרת על עצמה, וסכום תורה הספרות, כלומר 611 ספרות שמיד לאחר מכן, גם כן בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, 2701. ובנוסף לכל זה ראינו כעת שסכום 82 הספרות הראשונות בפאי, כשכל ספרה היא בריבוע, יוצא בדיוק, אבל בדיוק, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701, שוב פעם. ומהי המובהקות הסטטיסטית לקבלת הממצאים האלו בפאי? מה הסבירות שדבר כזה יתרחש באקראי? ובכן, היות והספרות של פאי בהתפלגות אחידה על פי כל קריטריון מדעי שאי פעם בדקו, המחשב הגריל כמות עצומה של מספרים אקראיים שהספרות שלהם בהתפלגות אחידה כמו בפאי, ובדק בכמה מהמספרים האלו התופעה חוזרת על עצמה. אז לפנינו טבלה מרוכזת של הממצאים שראינו בפאי, וההסתברות הפרטית של כל אחד מהממצאים מתרחש באקראי. כאשר נרצה לחשב את הערך הכללי, בוודאי שאי אפשר לכפול את המקרים הפרטיים, מכיוון שיש ספרות חופפות שמשפיעות מאוד על התוצאה. במיוחד הדבר נכון לגבי סכום 2701 מהספרה ה-17, והחל מהספרה שלאחריה, שכל אחד מהממצאים בפני עצמו הוא 1 ל-230, אבל שניהם יחד נותנים 1 ל-2300. למה? כי יש שוני רק של ספרה אחת ביניהם, וכל שאר הספרות חופפות. ומה הסיכוי לקבלת הממצאים האלו באקראי ביחד? ובכן, בדיקה של המובהקות הסטטיסטית של הממצאים האלו יחד לקחה זמן רב. זאת למרות שהמחשב הגריל ובדק מיליוני מספרים בשנייה. אבל לבסוף התקבלה התוצאה, והיא 1 ל-10 טריליון. וכעת נסיים ונקנח עם ממצא מהחשובים ביותר בספרות של פאי בהשתלשלות העולם מהנקודה האמצעית. עד עכשיו ראינו איך פשט התורה והפסוק הראשון מופיעים בספרות של פאי בצורה מופלאה, וכעת נראה גם את תורת הסוד בעזרת השם. ראינו שעל פי הקבלה וככתוב בעץ חיים שהכל התחיל בצמצום אור אין סוף בנקודה אמצעית, ואף התחיל מהנקודה האמצעית עצמה בצורה עגולה לחלוטין. וכמי שמבינים שלמעשה לשון הקודש והתורה הם המפתחות לכל התכנון האדריכלי של היקום, כפי שרואות עינינו עד כה, נבדוק את הערך המספרי של המילה נקודה, שכן הכל התחיל מהנקודה הסינגולרית, ואפילו התיאוריות הפיזיקליות הלא תורניות כבר הגיעו למסקנה שהכל התחיל מנקודה. מה הערך המספרי של המילה נקודה? נ' זה 50, ק' זה 100, ו' 6, ד' 4, ה' 5, ובסך הכל 165. ומהי המשמעות של נקודה? ובכן, תורת הקבלה מרחיבה מאוד על משמעות המילה נקודה, ולמעשה נקודה זה אין סוף ומושג עמוק מאוד. אם נפשט את המושג הזה מאוד, אז נקודה זה מיקום במרחב, והנקודה הראשונית היא למעשה המיקום במרחב האינסופי הראשוני, לפני נקודת יחס כלשהי אחרת. כלומר, הנקודה הראשונית הזו היא הנקודה האמצעית שמהווה את נקודת היחס לכל שאר הדברים שהשתלשלו לאחר מכן. ובכן, בואו נבדוק מה קורה במיקום של נקודה במרחב האינסופי של הספרות של פאי. כלומר, מה קורה בספרה 165 אחרי הנקודה העשרונית בפאי? מה לדעתכם מתרחש בספרה 165 בפאי, שהוא עצמו הקבוע המתמטי של הנקודה והעיגול? ובכן, כפי שאיננו רואות, המספר 2701 מופיע לראשונה בפאי בדיוק במיקום 165. והרי שלפי תורת הסוד, כפי שראינו,
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הפסוק הראשון בתורה, התחיל מנקודה. ולפנינו הקבוע המתמטי של הנקודה והעיגול, כלומר פאי, ואנחנו רואים שבו בעצמו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701, מתחיל במיקום נקודה 165. ומי שלא מאמין למראה עיניו, או חושב שיש כאן איזו טעות בהצגת הספרות של פאי, אני רוצה להרגיע אתכם שוב ולומר לכם שזה בדוק ומושווה לערך של פאי ממכוני מחקר רשמי. מה שמוצג על המסך זוהי עובדה מתמטית מוגמרת לחלוטין. כמו כן, אני ממליץ שתיכנסו לגוגל ותחפשו במנועי חיפוש של פאי את המספר של הבריאה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701. ותראו לנגד עיניכם ממקור נוסף, שהמספר 2701 מופיע לראשונה בפאי, בדיוק, אבל בדיוק, החל מהספרה 165 אחרי הנקודה העשרונית. ומה הערך המספרי של המילה אמצעית? הרי שמדובר בנקודה אמצעית, שהיא הנקודה שממנה החלה הבריאה. כלומר בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. א' זה 1, מ' זה 40, צדיק 90, עין 70, י' 10, ת' 400. בסך הכל, אני מקווה שאתם יושבים, זה יוצא בדיוק 611, שזה בדיוק הערך של המילה תורה. וכבר ראינו שסכום 611 הספרות הראשונות בפאי זה בדיוק 2701, שזה הערך של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אז יוצא שנקודה, כלומר המספר 165, מוביל אותנו למיקום במרחב הספרות של פאי, שבו המספר 2701, שזה בעצמו הערך של הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, מופיע לראשונה בספרות של פאי. באמצעית, זה בדיוק המספר של הספרות הראשונות בפאי, שהסכום שלהן הוא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701 בדיוק. וזה הרי בדיוק לפי הכתוב בתורת הסוד, שהבריאה החלה מנקודה אמצעית. כלומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, לאחר צמצום אור אין סוף בנקודה אמצעית. כפי שכתוב בעץ חיים בתורת הסוד, וכפי שכבר התחלנו לראות בצורה מופתית בספרות של פאי, כאשר רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולמות ולהציל את הנאצלים, להוציא לאור שלמות פעולותיו, שמותיו וכינוייו, שזאת הייתה סיבת בריאת העולמות, האינסוף יתברך ברא את העולם מנקודה אמצעית בצורת עיגול. ולכן אנחנו מיד שואלים, מה ערך הביטוי נקודה אמצעית? ומה הקשר שלו לספרות של פאי? נקודה זה 165, באמצעית זה 611, וביחד 776. נקודה אמצעית זה 776. עכשיו נחזור שוב לספרות של פאי ונבדוק מהו סכום נקודה הספרות, כלומר 165 הספרות, החל מהספרה האמצעית, כלומר הספרה 611. כאשר נזכור שסכום 611 הספרות הראשונות בפאי הוא בעצמו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, 2701. המספר 2701 הופיע לראשונה בפאי במיקום 165. אז מהו הסכום של נקודה הספרות? כלומר 165 הספרות החל מהספרה האמצעית בפאי, דהיינו הספרה 611 בפאי. ובכן, כפי שאתם בוודאי מנחשים לבד בשלב הזה, נקודה הספרות 165 הספרות החל מהספרה האמצעית, כלומר 611 בפאי, יוצא בדיוק, אבל בדיוק 776, כלומר נקודה אמצעית. בדיוק נקודה ספרות 165 ספרות מהספרה האמצעית בפאי 611 יוצא נקודה אמצעית 776. אבל הפלא לא נפסק פה.
אלא בדיוק, כפי שאני מניח שרבים מכם ציפו, סכום נקודה הספרות, כלומר סכום 165 הספרות, שמיד לאחר הספרה האמצעית, כלומר מיד לאחר הספרה 611 בפאי, יוצא שוב בדיוק נקודה אמצעית, כלומר 776. מה שאומר שהגענו בדיוק לספרה 776 בפאי לאחר הנקודה העשרונית. דהיינו 776 הספרות הראשונות בפאי כמניין נקודה אמצעית, שזה 776, מחולקות בצורה מושלמת לנקודה ספרות ואמצעית ספרות. כלומר, חלק אחד הוא 165 ספרות המופיעות בצבע צהוב, שסכומן בדיוק 776, כלומר נקודה אמצעית. והחלק הנותר הוא 611 ספרות המופיעות בצבע לבן, שסכומן בדיוק 2701. כלומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והרי שעל פי תורת הסוד, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מנקודה אמצעית. כלומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, מתחיל מנקודה אמצעית, ונברא בסוד הנקודה האמצעית בצורת עיגול מושלם מכל צד. והנה אנחנו רואים בפאי, שהוא הקבוע המתמטי של הנקודה והעיגול, בדיוק 776, כלומר נקודה אמצעית, וצמוד לזה 2701. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והחלוקה בין 776, כלומר נקודה, איזה נקודה? נקודה אמצעית, ל-2701, כלומר בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, היא בעצמה נקודה אמצעית. כלומר 165 ספרות כמניין נקודה ל-776, איזה נקודה? נקודה אמצעית. ו-611 ספרות כמניין אמצעית, שהסכום שלהן ל-2701. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זוהי שלמות תכנונית ומתמטית, ממצא מושלם לחלוטין. אז לפנינו טבלה מרוכזת של הממצאים שראינו בפאי על פי תורת הסוד, וההסתברות הפרטית של כל אחד מהממצאים מתרחש באקראי. ושוב, כמובן שכאשר מחשבים את המובהקות הכללית של הממצאים, אי אפשר לכפול את הערך הפרטי של כל ממצא בחברו, אלא יש לבדוק אותם יחד. והבדיקה הממוחשבת הראתה שהסבירות לקבלת הסט הזה של הממצאים באקראי היא 1 ל-2 מיליארד ו-300 מיליון. ומה המובהקות הסטטיסטית הכללית לכלל הממצאים שראינו בפאי? כלומר, הן הסט של הממצאים שראינו לפי פשט התורה והן סט הממצאים לפי תורת הסוד? ובכן, המחשב לא מסוגל להגיע לתוצאת מובהקות, כי התוצאה הרבה יותר מדי גדולה, והחישוב יארך זמן ארוך מאוד. אך ניתן לחשב את המובהקות הכללית לחומרה רבה ולקבל הערכה שמרנית. ולאחר קיזוזים רבים לחומרה רבה מאוד, יוצא שהמובהקות הכללית לכלל הממצאים שראינו בפאי בסרט הזה היא לכל הפחות 1 ל-100,000 טריליונים. והמובהקות הזו לממצאים של פאי היא בנפרד ולא מחושבת ביחד עם המובהקות של הממצאים שראינו בפסוק הראשון עצמו. הרי שראינו שממוצע ראשי התיבות בפסוק הראשון יוצא 22 חלקי 7, שזה 3.14. וכן ראינו את כל הסט של הממצאים בסכומי אלפים 2701 כתוצאה של מכפלת התיבות בפסוק הראשון אחת בשנייה וב-82 ואף ב-82 בריבוע. ונזכור שהמכפלה ב-82 בשני המקרים זו המכפלה הראשונה שמייצרת סכום אלפים 2701.
ועל כל זה ראינו סגירת מעגל מושלמת במכפלה ב-82 בריבוע עם התאמה כפולה. אין סכום אלפים 2701 ואין סכום הספרות בדיוק 82. וכן ראינו שלפני בראשית הייתה התורה, וערך האותיות לפני בראשית יוצא בדיוק 611, שזה הערך של המילה תורה. וכן ראינו ממצא אלגנטי באות הראשונה בתורה, אשר היא בית רבתית. כאשר האות בית היא במילוי, כלומר בית יוטף בחזקת בית, כלומר 412 בחזקת 2, סכום האלפים יוצא 913, שזה הערך של בראשית. בכדי להעריך את המובהקות הכללית של התופעות שראינו בפסוק הראשון, צריך לתת למחשב לנסות ולהגיע להצלחות של כל הפרמטרים האלו יחד. אבל היות והמספרים גדולים מדי, אי אפשר לתת למחשב לעשות זאת, כי זה ייקח הרבה יותר מדי זמן. אבל ניתן להעריך ולחשב את המובהקות לחומרה. כלומר, לקזז כל מה שתיאורטית צריך היה לקזז, הרבה יותר ממה שצריך היה לקזז. ויוצא שהמובהקות הסטטיסטית של הממצאים שראינו בפסוק הראשון עצמו הרבה יותר טובה מ1 ל-1000 טריליונים. וכל מה שראינו עד כה זה למעשה רק קצה הקרחון בפסיפס עצום של ממצאים חשובים ביותר בפאי ובפסוק הראשון בתורה, שאם ירצה השם ייחשפו בעתיד. חקירה עמוקה של הפסוק הראשון מגלה מבנים ספציפיים של מרכבות, כלומר מגני דוד תלת ממדיים מאוד מהותיים, הנובעים ממשוואות מתמטיות חד-ערכיות. וכן טטראידרונים, אוקטאידרונים וצורות גיאומטריות רבות וחשובות מאוד. ולערך של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר 2701, יש תצורה חשובה מאוד של מגן דוד של מגני דוד, בעל מאפיינים מתמטיים ייחודיים בכל תורת המספרים, שהם בעצמם חשובים מאוד להבנה עמוקה יותר של השתלשלות העולם מהנקודה האמצעית. וכעת נשאלות שאלות עצומות ביותר. למה הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם הזה? למה נשלחנו מהעולמות העליונים עד לכאן, לכדור הארץ? התשובה היא שהעולם הזה נקרא עולם מלשון נעלם, כלומר הוא מעלים את האמת. הקדוש ברוך הוא שולח את הנשמה של כל אחד ואחת מאיתנו לכאן, לכדור הארץ. למקום שבו הכל מתגלה למי שרוצה לדעת את האמת, והכל מוסתר למי שלא רוצה. כאן יש לנו בחירה חופשית. ובזכות זה שהבחירה חופשית, הרי שכשאנחנו בוחרים בטוב, הטוב נעשה קניין שלנו, בזכות ולא בחסד. ואנחנו מגשימים את תכלית בריאתנו, ונעשים שותפים של הבורא בבריאה של עצמנו. כי הבחירה בטוב היא הבחירה בחיים, ככתוב בתורה, ובחרת בחיים. וכך זוכים בתענוג השלם שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכל אחד ואחת מאיתנו. כנאמר שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול בכל העידונים שיכולים להימצא. הבחירה בטוב היא כטיפוס על הר, רצופה אתגרים ומכשולים לצד סיפוקים אדירים. אז בואו נתגבר ונגשים את תכלית בריאתנו, נצעד בדרך האמת צעד אחר צעד ביחד. נרצה בטוב ונבחר בו בכל לבבנו ובכל מאודנו, ונגלה שההסתרה הולכת ונעלמת והכל מתגלה לנגד עינינו. והנה כשחושפים את האותיות המסתתרות במילוי של בחירה חופשית, זה יוצא בדיוק, כן, בדיוק 2701. והבחירה היא חופשית, שלך, שלך, של כולנו. אז בואו נבחר בטוב ביחד, נבחר באחדות עם ישראל והשם יתברך. יהי שם השם מבורך.
כעת יש לנו הפתעה אחת נוספת. מתמטיקאים גילו שיש קשר בין סדרת פיבונאצ'י הידועה ויחס הזהב לבין הספרות של פאי. למתמטיקאים שביניכם מוצג על המסך מסמך שהכין פרופסור חיים שור בנושא הזה. נובע מהמשוואות שרק כל איבר שני של סדרת פיבונאצ'י משתתף ברצף. כלומר, יש חלוקה לאיברים זוגיים ואי זוגיים של סדרת פיבונאצ'י בקשר בין סדרת פיבונאצ'י לבין פאי. והרי שראינו את הממצא של הרב יצחק גינזבורג שחשף שסדרת פיבונאצ'י מופיעה בצורה מלאה ומושלמת באותיות האלף-ב', וגם באותיות האלף-ב' יש חלוקה של הסדרה לאיברים זוגיים ואי זוגיים. כלומר, מספרי פיבונאצ'י שקשורים לפאי הם 1, 3, 8, 21 וכן הלאה, כאשר כל פעם מדלגים על איבר אחד. וכפי שראינו בסרט, בראשית הפלא המתמטי נחשף, יש אותיות ספציפיות שחושפות את האיברים האלו. ולא רק זה, אלא שהאותיות האלו מרכיבות מילה חשובה ביותר בהקשר הזה, ואנחנו מזמינים אתכם לראות את הדברים בצורה שלמה בסרט עצמו בעזרת השם. צפייה מהנה.